חייבים להוריד את גובה הלהבות ולהיות ענייניים. ההדלפה והטיוח של הפצ"רית הוא אירוע בלתי נתפס, והפריצה לבסיס שדה תימן על ידי נבחרי ציבור זה אירוע שעד לפני כמה שנים אפשר היה לדמיין אותו, ושני האירועים האלה לא קורים במדינה שומרת חוק, בלי שום קשר למה שקדם להם. התייחסות לשני האירועים האלה מפוזיציה והצדקה שלהם הוא משחק מאוד מסוכן. זה נותן לגיטימציה לעבור על החוק שמשהו לא נראה לנו. אולי כרגע זה לא כל כך נראה, אבל מעולם זה לא נגמר אחרת. בריצה למרחקים ארוכים, הפוזיציה לא משתלמת. מי שיבחר להתייחס אך ורק לטיוח של הפצ"רית, בסופו של דבר יאבד את הקשב של רוב הציבור. אותו דבר יקרה גם למי שיבחר להתייחס אך ורק לפריצה לבסיס שדה תימן. חייבים להתייחס לכל החלקים של הפרשה הזאת בצורה עניינית, בנפרד, מהחשדות לפגיעה בעציר ועד הטיוח של הפצ"רית, לחקור את הכל ולמצות את הדין. חייבים להפסיק לפרק, חייבים להתחיל לתקן. אני שאולי מהרבעון הרביעי.